ההשקעה באתונה היא אטרקטיבית מכמה סיבות. נתחיל במחירי הנדל"ן. מחירי הנדל"ן באתונה היום נמוכים ב-20% ממה שהם היו ערב המשבר הגדול שהתחיל ב-2008. אותם מחירים נמוכים ב-30% מבירות אירופה אחרות כיום, ובנוסף לזה פלמו יודעת לקנות היום נכסים ב-20% פחות מהמחיר הנומינלי שלהם בשוק. זה אומר שיש לנו פה בעצם מוצר שהוא זול בצורה מאוד מאוד קיצונית. יוון הבינה שהיא צריכה לפתח מנועי צמיחה נוספים על ענף התיירות, שהוא מנוע הצמיחה הגדול ביותר ביוון, והם מצאו שנדל"ן זה מנוע צמיחה מאוד מאוד טוב, וכדי לפתח אותו, א', הם נתנו הקלות במס מאוד רציניות, כמו אמנת המס בין ישראל ליוון, פטור מלא ממס שבח, ויזת הזהב שמושך הרבה משקיעים ליוון, ופיתוח של כל המערכת הבנקאית שקורה בימים אלה, שיאפשר בקרוב מימון לרכישת נדל"ן, מה שקוראים משכנתה, שייתן גם הלוואות לנדל"ן וגם מינוף לרוכשים עם נכסים קיימים, וכל זה יגרום לביקוש הולך וגובר ביוון, שבעתיד הקרוב יעלה את מחירי הנדל"ן בארץ ויגרום להשבחה מאוד מאוד רצינית לאלה שקנו היום.